עם שלושה משחקים ללא הפסד, הפועל אקו פוגשת למשחק צמרת את בני סכנין, שלמרות המאזן המושלם בבית עדיין לא ניצחה עונה אף משחק חוץ. את הפוקוס הערב יתפוס מהרן רדי, שיתקוש בפעם הראשונה את האקסיט. בהרכב של אלי כהן, השחקן החם הוא סינטאו סולליך. עד עכשיו לכישרון הצעיר יש כבר שלושה שערים. סינטאו סולליך, סספוביץ' נמצא מקדימה. עכשיו המסירה אליו, הנה ניסיון לדאבל פאס, מגיע לסינטאו סולליך, ביטה שלו לעבר השער, זה הולך כמעט פנימה, זה פוגע בקורה. סולליך לא מצליח למצוא את הרשת, רק את העמוד. איזה לחץ נהדר של הפועל אקו, אבל אולי סכנין תעשה משהו מהצד השני. הנה מהרן רדי, מסירה טובה מאוד לקדוסי, אין שם נבדל, נכנס לרחבה, סכנין עושה 1-0, לא עושה 1-0. החמצה של קדוסי, אבל המשחק שלנו מתעורר בדקה 22. הרבה שטח יש לאלירן דנין, כדור שלו, הנה יובל שבתאי לעבר השער, אבל הכדור שלו הולך החוצה. כדור חופשי לזכותה של הפועל אקו, פלצ'וק עם הבעיטה הזאת, זה מאוד קרוב לשער, אבל יוצא החוצה. יובל שבתאי, באמצע שלו את סשפוביץ', בוחר בניקולס פלצ'וק באגף. מול עודד אל קיים, פלצ'וק נכנס לרחבה, הנה הכדור שהוא מוציא, סינטאו סולליך מהאוויר, אבל גם זה לא נכנס. נגיחה של אל קיים, מהרן רדי עם הכדור, לירן דנין שוכב על הדשא, סכנין לא מוציא הכדור החוצה, אלא נותנת שער כמעט, בעיטה נהדרת של מהרן רדי. לירן דנין שוכב על הדשא, ולכן הטענות של ניסו קפילוטו למהרן רדי. קרן לבני סכנין בדקה 42 של המשחק, רדי עם ההגבהה ו-1-0 לבני סכנין. אוהד קדוסי מעל כל ההגנה הוא מגיע ומצליח לכבוש ורץ לחבק את החברים שלו, איזה שפריץ הוא גם מקבל משלומי דורה. קהל של סכנין חוגג, הקבוצה שלו מובילה 1-0. דמאו גם לא מגיע, זה מגיע אבל לסספוביץ', הנה התנועה של פלצ'וק, הכדור של פלצ'וק, אולי נראה שוויון אחת, פלצ'וק עושה את השוויון! הפועל אקו חוזרת בדקה 54 עם שער של ניקולס פלצ'וק, חגיגה נהדרת ביציעים של הפועל אקו, שוויון אחת, כדור נהדר שמקבל ניקולס פלצ'וק, מתקדם, קנדיל יוצא וחוטף בין הרגליים. דנין משאיר את הכדור לפלצ'וק, עכשיו הביטה לעבר השער, הצירה הטובה של קנדיל, ועל הריבאונד יובל שבתאי לא מצליח לעשות 2-1. סולליך, סשפוביץ' באמצע, הנה הדאבל פאס, זה מגיע לרועי לוי, כדור טוב מאוד לסולליך, סשפוביץ' באמצע, אולי עכשיו נראה שער, יובל שבתאי גם מפה לא עושה גול, דוידוב גם לא, עכשיו שבתאי עושה 2-1! כמה קשה היה לכבוש את השער הזה, אבל כמה הוא מתוק! יובל שבתאי עושה 2-1! עידן ויצמן, כדור לתוך הרחבה, קסום, רדי! קרוב מאוד לשער, אבל זה בחוץ. סגיב כהן, סינטאו סולליך, חברה גם עליו. הכדור, אופה. אורי שטרית נתן שם תנועה לא יפה לעברו של הכוון. וזה גם יעלה לו בכרטיס צהוב. ובסופו של דבר, עוד מילה אחת של אורי שטרית, והוא גם יצא החוצה בכרטיס אדום. בוחבוט לא אוהב את המילים האלה, את התנועות של אורי שטרית. זה מראה לו את הכרטיס האדום. גיא דיין, סגיב כהן, יש זמן לעשות את השלישי עבור הפועל אקו. הנה הכדור שוב לגיא דיין, בתוך הרחבה בועט, וזה כמעט נכנס. גיא דיין נכנס כמחליף לפני מספר דקות. כמעט הוא כובש שער שלישי להפועל אקו.